הנה, זה מייצר ממש משפך שמסתובב לו שם. כל הזמן זז. בוא ניסע ולא נגלה אם זה טורנדו אמיתי או לא. הנה, זה כמעט נוגע בקרקע, תראו. אבא, מה זה טורנדו? זה לא טורנדו. זה מערבולת באוויר, זה לא התפתח לטורנדו, אבל תראו, זה נראה כאילו זה פועם. בוא נגיע כבר, תראה לו, זה נראה כאילו זה פועם. תראה את החוץ שזה עשה. תראו, זה... חוץ מזה, טורנדו אתה בדרך כלל לא? כן. כן? כן, ראיתי תוכניות טבע. תמיד זה היה מנובעים רגע, יש קסם. ואם אתם מרגישים את בוא נברח ולא נגלה. לא צריך לברוח, זה רחוק. אבל תראו, זה ממש יפה. כן. זה ממש ממש יפה. כן, זה פשוט ענן. זה...